שלום חברים, אתם מכירים את זה שמישהו פתאום מתפרץ עליכם, צועק עליכם באופן שהוא לא מידתי למה שעשיתם? מכירים את זה? אני אתן לכם דוגמה. זה יכול להיות שלמשל קבעתם לדבר עם מישהו בשעה מסוימת ואכן התקשרתם, אבל בדיוק נכנס לכם איזה משהו נורא דחוף לטפל בו, ואז אמרתם לו, חכה, אני אחזור אליך עוד מעט. ובאמת חזרתם אליו תוך 20 דקות בערך, ופתאום הוא מתפרץ עליכם, צועק עליכם, כאילו באמת לא פרופורציונלי למידת הטעות שעשיתם או החוסר הוגנות, אוקיי? עכשיו, למה זה קורה? זה קורה כי בדרך כלל לצד השני יש איזה משהו לא בסדר שהוא עשה אליכם. זה יכול להיות שהוא לא הכין משהו, שהוא לא שלח משהו, שהוא לא עשה משהו, אי אפשר לדעת. אבל זה משהו שהוא מרגיש לא בסדר עם עצמו, אז הוא תוקף אתכם מאוד מאוד חזק, בצורה באמת שהיא לא מידתית. עכשיו, יש דרך לגלות גם מה הדבר שהצד השני עשה, אבל זה כבר דורש איזושהי מיומנות שהיא לא תספיק כאן בטיפ אחד. לכן, מספיק לי שתבינו ותדעו את הנתון הזה, שאם מישהו צועק עליכם בצורה שהיא לא מידתית למה שעשיתם, כנראה שיש שם משהו נסתר מאחורי זה, ושצריך לגלות אותו. אז אני מקווה שלא תחטפו צעקות. שיהיה רק פסח שמח וקשר, ושכולנו נצא מעבדות לחירות. שיהיה לכם אחלה יום. אני אדווה פוקס מסקסס. יאללה ביי.